מה, השתגענו? איפה הילדים? איפה הראש שלהם? אתם יודעים איפה הראש שלהם? בקליפים. שבקליפים היום כבר אין קליפים נורמליים. זה כבר לא מה שאנחנו ראינו. גם בסרטים שאנחנו ראינו, היה אוי ואבוי אם היה שם משהו לא צנוע. גם בסרטים של פעם שלא היה צריך לראות ולא היה אמור לראות, אבל היה שם לא צנוע. סיפור, אני יודע מה, טרגי, משהו, אני לא יודע מה, אבל היה כבוד. היה צניעות, היה... איזה כבוד יש היום? יש סרט היום שיש בו כבוד? יש סרט היום שאתה יכול להיות רגוע שהבן שלך יראה? כל הסרט מלא ברצח, פשע, דם, סמים, מין, אלכוהול, בגידות, כבוד, שופוני, חרטה, ברטה, והילד יוצא יותר גרוע ממה שגודלים בברטה, תאמין לי. איך מגדלים ילדים היום? מי? אני פעם אומר להם, איך... הוא בא אליי מישהו, כולו לא... אומר לי, אני רוצה ילדים כבר 3 שנים, אני אמרתי, אני אגיד לך את האמת, צדיק, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך שאין לך ילדים ממך שאתה נראה. לא, למה אתה אומר ככה? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, יש הרבה אנשים קיבלו ילדים, הילדים האלה בסוף עשו להם צרות של החיים. הוא מצטער שנולד לו הילד, תאמין לי. תשנה את עצמך. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך שאין לך ילדים, הוא אוהב אותך. אני אומר לך, רונן, אני מה שתרצה, אני נלך ביחד לקברי צדיקים, אבל תעשה לי טובה. לפני שאתה מביא את הילד, תראה אבא לילדים. אתה יודע איך אתה נראה? תראה איך אתה נראה. ליצה נראה יותר טוב ממך. גוי נראה יותר טוב ממך, תראה איך אתה נראה. איזה דוגמה הילד שלך יקבל וידע? אתה רוצה ילדים? להביא ילדים, אתה חושב שזה העיקר? העיקר זה לא להביא ילדים. העיקר זה להביא חינוך נכון לילדים. העיקר זה לא להוליד. העיקר זה להיות החכם שרואה את הנולד. לאן הוא נולד? לאיזה מקום הוא נולד? כן, הכל יכול לקרות בחיים. החיים הם דינמיים, הם זזים. היום יש, מחר אין, היום כאן, מחר שם. אבל אם יש לך יסוד, יש לך שורש טוב, גם בסופה הכי חזקה של הטייקון והטייפון וה... עץ יכול לזוז, ענף יישבר אולי. אבל אם הגזע שלו חזק, עם כל הרוחות הוא יחזור להיות איתן. הפכו את היוצרות! הפכו את הכבוד לבושה, ואת הבושה לכבוד! הפכו את המותר לאסור, ואת האסור למותר! איפה ההורים? איפה אבא ואימא של הילדים? להביא ילדים וזהו. אני אומר לכם קבל עם ועדה פה. אני בעד כל מילה ומילה שכתובה בתורה. אני בעד כל השולחן ערוך. בספר החינוך מצווה ראשונה, פריאה ורבייה. מצווה ראשונה בתרי"ג. ספר החינוך מביא פרו ורבו ומלאו את הארץ. ואני אומר לכם, רונן הקטן, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחנך אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחבק אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לנשק אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לשתף אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחמם ולהיות חמים אליהם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לגדל אותם ולחנך אותם ולכוון אותם, אם אתם מביאים ילדים בשביל לזרוק אותם, אם אתם מביאים ילדים כלהגיד הבאתי ילד ואני כבר אבא, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לתמוך בהם ולהיות הגב שלהם, אם אתם מביאים ילדים לעולם הזה בזמן הזה ולא הופכים להיות האלוהים שלהם, אם אתם מביאים ילדים ולא הולכים לחנך אותם לערכים, כבוד, צניעות, מוסר ודרך ארץ ותורה וכבוד רבנים, אם אתם מביאים ילדים לא לזה, אל תביאו ילדים. לא צריך שתביאו ילדים. לא חסר ילדים אומללים בחוץ. לא חסר ילדים מסכנים בחוץ. לא חסר יתומים מהורים שיש להם הורים. לא חסר ילדים בחוץ יתומים שאבא ואמא עוד חיים. אם אתם מביאים ילדים לא בשביל להיות הורים לילדים, אלא כדי שימו ילדים שיש להם הורים ואין להם הורים, אל תביאו ילדים. חרם להביא עוד ילד.